היי, שלום, מדבר צדי צרפתי. אני רציתי לבקש מכם, אולי אני לא יודע, אולי אפשר איכשהו לעשות את זה בקטע לא של פרופורמר, של יותר מקצועי, של אחד שיותר שמבין, אחד שמבין עניין, שיגע, שיעשה משהו, שילטף, שיוכיח שאולי הוא פרפורמר, אולי באמת זה פרפורמר. אני לא יודע מה, אולי הוא צריך להראות איזשהו עניין במשחק, איזשהו, אני לא יודע, אולי המון דברים יכולים להיות. אני, שהייתי בצעירותי והייתי ילד, אני הוכחתי משחק, אני הראיתי מה אני יכול. היו שואלים אותי אם הייתי יודע לשחק, והייתי אומר שכן. ואם מישהו היה אומר לי שאני לא פרופורמר, אז ממש הייתי מתהפך עליו, וממש יכול אפילו לדקור אותו. אני הייתי מאבד סבלנות, ויש מצב שהייתי ממש דוקר אותו ממש, והולך לבית הסוהר. ואני בבית הסוהר, הייתי יושב בבית סוהר, וזה לא היה אכפת לי. אני פשוט לא הייתי רואה בעיניים, כי כשהיו אומרים צדי צרפתי, היית צריך להבין מי זה צדי צרפתי. אז בכל מקרה, שאתה תרגיש שאתה פרפורמר, אתה תוכל לדבר איתי. ורק ככה יהיה אפשר להתחיל איזשהו תהליך. תודה רבה.